הארגנים, גבאים, העוזרים, המחזקים, ברשות כלל ישראל. אני בלי נדר אנסה לדבר מעט בעניין מונחים אלוקיים בתוך עולם חומרי. כך אדם לא יודע מילה בערבית. שים אותו בשוק בקהיר, תגיד לו תסתדר, הוא יצליח בערך. סמן בזה, תביא לי את זה, תביא לי את זה. אבל שים אותו בתוך מרכז עסקים, הכל ביזנס, מדברים, תן לו לחתום חוזה עם עורך דין, אומר לך אני לא מכיר את השפה הזאת, אני לא מהמקום הזה בכלל. אתה רואה אנשים לומדים תורה, עוסקים ברוחניות, תודה רבה, אוכל הדרך, תהיה בריא. ואיפה שמו אותם? לא בעולם העליון עם הלכי השרת, שמו אותם בעולם חומרי והם לא מסתדרים. כי הוא צריך עכשיו להסביר לאבא שלו מה תפילת שחרית עושה בשמיים. הוא צריך להסביר מה אברך כולל עושה בשביל המדינה. הוא צריך להסביר מונחים רוחניים ואנשים לא מבינים אותו בכלל. זה לא שהם שונאים אותו. אבל תשמע, אנחנו לא מבינים אותך. אתה מתעכר 5 דקות על תפילת מנחה, 10 דקות, חצי שעה, באמצע היום, שיא העסקים שלך, מה אתה הולך להתפעם מנחה? באמצע הביזנס? מה אתה מתעקש עכשיו לא לאכול שמה? למה אתה לא מושיט יד? צריך לשים לב שהמושג של צדיק ורשע זה לא מושג של טוב ורע. יש אדם שהוא טוב, יש לו לב זהב, אבל הוא רשע. כי רשע זה כלפי מעלה. מדמיינים רשעים עם איזה פרצוף כועס כזה, לא, המונח של צדיקות ורשעות זה משהו אלוקי, רוחני. זה עוד יותר מסבך את העניינים. בפרקי דרבי אליעזר, בפרק 30, כתוב, אומר רבי אליעזר בן הורקנוס, שלפני הגאולה יגיע דור, כתוב 15 דברים עתידים בני ישמעאל לעשות בארץ באחרית הימים, יחלקו את הארץ לאוטונומיות, בית הקברות יהיה למרבת צאן השפתות, יבנו בניין בהיכל, יבנו את מסגד אל-אקצא. ושני קרובים עוד לגאולה נגיע לדור שיקמל הנייר והקולמוס. מה זה יקמל הנייר והקולמוס? אנשים יכתבו אחד לשני מכתבים, אומר רבי אליעזר בן הורקנוס, בלי נייר ובלי עט. היום אתה אומר קיים, אתה גיבור. אבל אם היית אומר לבן אדם לפני 200 שנה, אנשים יכתבו אחד לשני מכתבים, בלי נייר ובלי עט. אז איך אפשר לכתוב? יקרא יקום בבוקר, יקרא ידיעות אחרונות, בלי נייר ובלי עט. ידפיסו מאמרים בלי נייר ובלי עט. מה תגיד לרבי אליעזר בן הורקנוס? זה לא נתפס בשכל בכלל. אבל זה אמיתי. כשאנחנו עוסקים ברוחניות, בתוך עולם חומרי, לכל אנשי הרוח יש בעיה. כי אני יכול להראות טרקטור, אני יכול להראות בית, אני יכול לראות אדם חזק, יצר, בנה, יזם. אבל תגיד לבן אדם, אני רוצה להראות לך מה קורה אחרי ברכת המזון. אני רוצה להראות לך למה היום התעקשתי להישאר עוד חצי שעה בישיבה וללמוד תורה. אתה לא יכול להראות לו. אני יכול להראות גוף, אני לא יכול לראות את הנשמה. אבל כתוב בזוהר שסמוך מאוד לגאולה, אנחנו כן נוכל להראות רוחניות.
שאני אנסה עכשיו להסביר לבן אדם את מה שאמר רבי חניה בן תרדיון. שאומר רבי חניה בן תרדיון, רבנו מה אתה רואה? הוא אומר, אני רואה אותיות פורחות באוויר. הוא אומר, אני רואה מיילים שרצים מקצה העולם ועד סופו. שאמר את זה רבי חניה בן תרדיון, אף אחד לא הבין את זה. מה זה אותיות פורחות באוויר? הרבה אחריו, בתקופתו של הארי הקדוש, המערכו רבי חיים ויטל, תלמיד הארי הקדוש, הוא מנסה להסביר מה זה רוחניות. אז הוא אומר, רבותיי, תדעו לכם, העולם הזה יש לו כל הזמן מקור יניקה. מביא את זה גם רבי יעקב עדס בספרו פרקי מחשבה, מביא את זה גם בעל ספר נפש החיים, רב חיים מוולוז'ין. אנחנו נמצאים בעולם שכל רגע צריך יניקה רוחנית. כל שנייה צריך חיות. אתה רואה איך שהוא מסתובב. מי סובב אותו? תסתכלו קצת, השמש מסנברת אותנו, היא שוקעת עכשיו במערב. מי השקיע אותה במערב? מי יזריח אותה במזרח? יותר מזה, הוא ברא את האדם הקדוש ברוך הוא, שכל רגע אדם צריך חיות חדשה בגוף שלו. הלב פועם. טק, טק, טק. העיניים רואות. כל רגע אתה צריך לנשום ולפלוט. לנשום חמצן, לפלוט פחמן דו חמצני. כל רגע תאי דם מתים וחיים, מתים וחיים. תגיד לבן אדם, תגיד לי אדוני, שים את היד על הגוף שלך, על החזה שלך, רק תאמר את השמות של האיברים שבתוך גוף האדם. אפילו את השמות הוא לא יודע. אדם שתה כוס קפה, כמה תהליכים יש מהשעה שהכוס קפה נכנס לגוף שלו. אומר רבי חיים ויטל, נכון, אנחנו בעולם חומרי. אבל גם החומר הזה יש לו רוחניות, ובלי רוחניות הוא לא היה קיים. אדם יש לו נשמה, רוחניות. צומח יש לו נשמה, סליחה, יש לו נפש. בהמה יש לה נפש. פעם אנשים צחקו, מה, לצומח יש נפש? אומרת התורה, כן, יש לו נפש. מי שחקלאי פה יכול לדעת, בטח שיש לו נפש. אגרונום יכול להגיד לך, בטח שהוא חי. יש אבקה, יש אבקנים, שחלות, יש פריה וריביה, יש מוות. אתה יכול לראות בן אדם, עשה בריכה, בא אליו החבר, אומר לו, אתה הרקת את הדשא. מה, לקחתי אקדח, הרקתי את הדשא? אומר לו, אתה חנקת אותו. מה, חנקתי אותו? איך חונקים דשא? אז הוא אומר, תקשיב טוב, מתוק, אתה רואה את העלים של הדשא? יש לו פיוניות, יש לו פיות, מלא מלא פיות קטנות. תיקח מיקרוסקופ, תיקח זכוכית מגדלת, תראה את הפיות האלה. הוא נושם הדשא. מה עשית? עשית לילדים שיהיו בריאים בריכה, שפכת את המים בבת אחת, שעה, שעתיים, שלוש, ארבע, חמש שעות, חנקת את הדשא, מת. הוא לא נשם חמש שעות, מת. מה, הוא מת? כן, הוא מת. טוב, אנשים צחקו, אבל לא הרבה. ושומר רבי חיים ויטל, לא. גם בדומם יש נפש. לכן שחייב שיש אלוקות בעולם הזה. אני יכול להראות דומם, אבל הדומם לא עומד מעצמו. כל שני הקדוש ברוך הוא מחיה אותו. הוא קרא לזה נפש מרכבת. ואז מה קרה לכל הציניקנים? כולם נקראו מצחוק על המערכו רבי חיים ויטל. ואת מי שמעת את זה? אומר רבי שמואל ויטל, שמעתי את זה מאבי, רבי חיים ויטל. ורבי חיים ויטל, ממי שמע את זה? מהארי הקדוש, רבי יצחק לורי אשכנזי. וכולם צוחקים. מה, גם בדומם? אומר, כן, הדומם הזה יש לו נפש מרכבת, הוא כל הזמן זז. לפני 100 שנה, 200 שנה, סליחה, לפני 200 שנה, 300 שנה, 400 שנה, כולם צחקו. היום אתה יודע שזה אמת. כשאתה מלמד את סוד האטום, אז יש גרעין, אלקטרון, פרוטון. ומה זה אטום? מה זה דומם? זה כמו שאתה לוקח מעברר שהוא כבוי בצורת מרצדס, הוא נראה. כשאתה מפעיל אותו בשיא המהירות, אז הוא נראה כמו צלחת. כל החומר שאנחנו רואים, זה לא חומר, זה רוחניות, שכל שנייה צריכה רוחניות. אבל יש הרבה אנשים שיש להם חצי שכל. הם לומדים חצי, הם לא מתעמקים. מי ברא את העולם? פיצוץ, אין בעיה, לשיטתך. מי הפעיל את הפיצוץ? מי לחץ פלי על הפצצה? מי אחרי שהוא התפוצץ ברא אותו? מי מחיה אותו? הוא לא יודע. אומר לו, צריך לעבוד, שנאמר, אם אין קמח, המשיך כבודו, אין תורה. תגיד לו, המשיך כבודו, מה המשך? זה הוא לא יודע. ואם אין תורה, אין קמח.
אם לא התפללות או תפילת מנחה ביישוב בן זכאי, לא ירדו גשמים. אם לא יהיה תורה, לא ינבטו העצי, הפרחים. לא יהיה ניצנים, לא יהיה אוכל. אז מי יותר חשוב, האבא או אמא? יש הרבה אנשים חיים חצי, ואני רוצה להתחיל את השיחה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדבר. חג פסח זה חג שכולו אלוקות. יש פה אבות ויש פה אמהות. אבא אוהב את הבן שלו, מה אומר לו? אני אחבק אותך. זה מחבק אותו. מה אומר לו עוד? אני אנשק אותך. מנשק אותו. מה אומר לו עוד? הוא אומר, מה? אני אקנה לך מתנה. מה הוא אומר לו עוד? הוא אומר, אני אוכל אותך. סבא של הילדים שלי, סבא שלנו, משוגע עליהם, הוא אומר, אני מת על הנכדים שלי, אני רוצה לאכול אותם, כאילו, שתגיע מהם. ודאי שהוא לא רוצה לאכול אותם. הוא אומר, אבל אני אוהב אותם ברמה שאני רואה אותם חלק ממני. זה קשר דם או לא קשר דם? סבא זה קשר דם? כן או לא? סבתא, בטא זה קשר דם. זה חלק ממנו, הם נמצאים בתוך גופו? כן. הוא אומר, אני רוצה לאכול אותם, כי הם אני. אתם יודעים, אצל אשכנזים, ביום כיפור שמים קיטל. וגם בליל הסדר שמים קיטל. אחת השאלות לכאלה ששמים קיטל רק בליל הסדר, שאלו את מרן הרב אלישיב, ששמים קיטל רק בליל הסדר, יש בעיה, כי עם קיטל מתפללים. לשיטתם נכנסים חוץ מגודכם לשירותים, מורידים את הקיטל, כי הקיטל הוא כמו בגד של תפילה, כמו תלית. אם תלית קטן, אתה יכול להיכנס לשירותים, אבל תלית גדול לא, כי זה של תפילה. זה כמובן על פי הסוד. הקיטל הזה. המרוקאים יש כאלה ששמים ז'לביה כזאת, בליל הסדר, ז'לביה לבנה כזאת, שמים... אז שאלו את הרב אלישיב, איך אתה יכול לאכול עם קיטל? הוא אמר, בליל הסדר, אומר הרב אלישיב, אתם לא אוכלים בליל הסדר. הרב, בליל הסדר אוכלים, הוא אומר, כן, זה לא אכילה בשביל אכילה, זה אכילה כמו תפילה. זה אכילה שהיא עבודת השם. אתה אוכל מצה, אתה אוכל אלוקות. אתה אוכל מצה, אתה מכניס כלפי הגוף שלך את קודש הבריחו. אתה מנשק את אהבת השם. היו אדמו"רים שהיו מנשקים את המצות האלה. בנתניה קבעו הרי במצאנז, האדמו"ר מצאנז קלויזנבורג. הוא שרד את כל השואה. והוא לא גיאל את פיו במאכלות אסורות. זה דבר שאי אפשר. נותנים לך מהמטבח של הגויים. מעריכים שם בשר סוס, כל נבלות, מאכלים הכל. ובליל הסדר, בכל השבעת הימים האלה, היה אוכל רק מצות. במחנה ברגן בלזן נמצאה תפילה שהיו מתפללים יהודים לפני אכילת לחם בליל הסדר. שריבונו של עולם, אתה יודע לאן הגענו ואין לנו מה לאכול, ואתה אמרת בתורתך וחי בהם ולא ימות בהם. יש תפילה, מצאו נוסח תפילה שתקנו רבני ברגן בלזן. היה שם סוגיה הלכתית. היו כאלה שהיו לוקחים את הלחם, שהיו מחלקים מנת יום, היו משאירים את זה, אומרים, אני אחכה, אולי עוד דקה יבוא המשיח. אני לא צריך לאכול את זה. אני אוכל את זה עוד שעה, עוד שעתיים, מנסים לדחות את הקץ. מנגד, אמרו להם רבנים, לא, כל עוד שזה ברשותכם, אתה עובר על בעל ירא ובעל ימצא, זה ברשותך. איזה סוגיות קשות מאוד. לרבי מצאנז, זה היה תלמיד, קראו לו הרב אגר. אמר לו הרב אגר, ממש לפני המלחמה, לפני סוף המלחמה, כעס הרב אגר שהיה תלמידו של אדמו"ר מצאנז מאוד,
ולמה? באו אליו ציניקנים, אלה שצוחקים על, על האמת. הכי קל לצחוק. ובאו לרבי מצאנז שידעו שהוא לא יאכל חמץ כל החג. בין 55-60. אשתו נרצחה, 11 ילדיו. אמרו לו, הרבי, מה נאכל בליל הסדר? והרבי מצאנז אומר לו, אנחנו נאכל מצות שמורות. כולם צוחקים עליו. עוד 48 שעות ליל הסדר, מי שרוצה יכול לקרוא את זה בספר שנקרא לפיד האש, נראה לי חלק שני. הרבי, מה נאכל ב... לא, חלק ראשון, חלק ראשון מדבר על מלחמה, חלק שני אחר כך. הרבי, מה נאכל בליל הסדר? אומר הרבי, אנחנו נאכל מצות. עוד 36 שעות ליל הסדר. והרב אגר אמר, אני כעסתי על האדמו"ר מצאנז. הוא כותב, עם כמה שהייתי חסיד של הרב, בן אדם יש לו רב. התאכזב ממנו פעם ראשונה, התאכזב מהרב פעם שנייה, התאכזב פעם שלישית, יכול להגיד לרב, עשה לך רב. הוא אומר, אתה לא רב שלי יותר, אני לא יכול יותר. שזה כמובן לא על בן אדם שאינו נוח לו, הוא הולך לרב אחר. רב נקרא רב כי הוא יודע לריב עם הבן אדם. רב נוח. רב מקל, לא. אם אתה מרגיש שהרב שלך לא מיישר אותך ולא רב איתך, אתה בבעיה. יש הרבה אנשים שואלים שאלות, לא לשמוע תשובות, שואלים שאלות בשביל להצדיק את ההתנהגות שלהם. אדם שואל אותך שאלה, אתה יכול לשאול אותו, תגיד לי אדוני, אתה שואל שאלה בשביל לשמוע תשובה? או שאתה שואל שאלה בשביל להצדיק את ההתנהגות שלך? כי אם אתה תשמע תשובה שהיא קשה לך לעשות, אתה תעשה אותה? הרב אגר הלך באש ובמים כל המלחמה עם הרבי מצאנז. אבל כמו התאריך הזה של שנת 1945, לפני 73 שנה, הוא בא לרבי מצאנז, הציניקנים באים לרבי מצאנז ואומרים לו, עוד 24 שעות ליל הסדר, הרבי, מה נאכל בליל הסדר? והרב אומר, אנחנו נאכל מצות. והרב אגר מספר, אני כעסתי על אדמו"ר מצאנז ואמרתי לו, הרב, אתה לא מבין שהאסירים האלה צוחקים עליך? הרב, אתה לא מבין, מה אתה עונה להם בכלל? בשלב מסוים כבר לא רוצה לדבר עם הרבי מצאנז. עוד 20 שעות ליל הסדר, הרבי. אז אומר לו הרב אגר, הרב מצאנז, מה, ייפתחו שערי השמיים וירד מצות מהשמיים? הרבנות הצבאית של צבא גרמניה תביא לנו מצות? כמו שאמר השליש לאלישע, ספר מלכים, ייפתחו שערי השמיים? ומה אומר לו הרב מצאנז? יהיה מצות. הוא היה במחנה העבודה מהלסטרוף בגרמניה, ובמחנה הזה הם בנו דטקים. דטק זה ראשי תיבות דיר תת קרקעי למטוסים של הגרמנים. זה העבודה במלט, בזפת, בחומר, בבלוקים. כל האסירים היו שלדים. עוד 18 שעות ליל הסדר הם שואלים את הרבי, מה נאכל? אומר להם, נאכל מצות. תהיו ליבכם סמוכים ובטוחים, שמי שרואה שאני נאמן אליו כל כך ואני מקפיד על מצווה כלל כחמורה, לא יאכזב אותי. ומה קרה? פתאום שומעים סירנה, ואיך אומרים, על המזל שלהם, לא רק שהם לא אכלו מצות, על המזל שלהם התחילה ההתקפה של בעלות הברית במחנה העבודה הזה. ובעלות הברית טסים עם מטוסים ומתחילים להפגיז את כל המחנה, והגרמנים מזהירים את כולם להיכנס לבונקרים, לא כי אכפת להם שימותו אסירים יהודים, אכפת להם שאחד מהיהודים ידליק אש ויסמן לבעלות הברית איפה יש בסיס גרמני ויפציצו אותו. וכל הלילה התקפה, התקפה, התקפה. ובבוקר הם קמים למסדר, 4 לפנות בוקר. תעשו חשבון,
עוד 13-14 שעות נכנס החג. והם עומדים שם במסדר הפל ואומרים, הציניקנים לרבי מצאנז, מה נאכל? אומר, אנחנו נאכל מצות. והרב אגר כבר לא רוצה לשמוע את הרב שלו. הוא אומר, הרב הזה כבר השתגע דעתו, נטרפה דעתו אחרי שמתו 11 בנה ואשתו, השם יקום דמה. אמן. ואז מגיע חייל גרמני ואומר להם, אתה ואתה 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 אחריי, אתם קומנדו. כל קבוצת עבודה קראו לה קומנדו. הוא אומר להם, היום הקומנדו שלכם קל. הוא מסביר להם מה העבודה. במהלך ההתקפה בלילה, בעלות הברית פגעו באונייה, ברכבת מסע גרמנית. והקרון נפגע, וחלק מהרכבת נפל מהמסילה. העבודה שלכם להחזיר את הרכבת למסילה. המטען שנפגע, להכניס את כל המטען לתחנת הרכבת ונחזור חזרה למיהלסדורף. אין למה להגיד הישר, בסדר, מה שאומרים עושים. כשמגיעים לרכבת, מרחק קצר של קילומטר שניים, רואים שהרכבת נפלה, אבל המטען של הרכבת היה שקים של חיטה. ומעמיסים את שקי החיטה לתחנת הרכבת וגונבים חיטה בכל מקום שאפשר. מתחת לכובע, בשיער, חוץ מכבודכם, בתנוך האוזניים, בבית השכי, בכל מקום שאפשר לגנוב, קילוגרמים של חיטה. כשהם חוזרים חזרה, השעה 2 בצהריים. בדיוק זמן אפיית מצה. והם טוחנים את החיטים באבנים. ויש להם מים. מים יש בשפע. ומגבלים את זה לבצק, אבל התנורים עופים מצה שמורה, מצה שמורה גם משעת קצירה וגם משעה מעיניהם של הגרמנים. ובליל הסדר אומר הרב אגר, אני רואה את הרבי מצאנז בהסבה לוקח את המצה ומברך שהחיינו וקיימנו ומכניס את הקדוש ברוך הוא לגוף שלו. ואומר, השתה אחה, שנה הבאה בירושלים הבנויה. מה היה התאריך הלועזי? אפריל? מתי נגמרה המלחמה? חודש וחצי לאחר מכן, מרץ אפריל, נגמרה המלחמה אחר כך, בשמימי במאי 45, חודש לאחר מכן, נגמרה המלחמה. שנה לאחר מכן הוא כבר נמצא בירושלים. השתה אחר, שנה הבאה בירושלים הפנים. היום הזה של פסח, זה יום שהוא 100% אלוקות. משה רבנו לא מופיע בהגדה אפילו פעם אחת. משה עשית את הכל, נכון, אבל פה זה רק אלוקות. כי מי נתן למשה לב פועם? מי שלח את משה למשימה? אני השם יתברך. פה אני רוצה למלוך על העולם. מה זה השיר הזה חד גדיה? סיפרתי את זה שנה שעברה. מה זה חד גדיה? תסלחו לי, הקדוש ברוך הוא לא צריך דתיים. יש הרבה דתיים. אז מה הוא צריך? הוא צריך עבדי השם. אני צריך להיות עבד השם. דתי זה, קח כיפה, שים תלית, אתה דתי. שמור שבת, אתה דתי, אבל אתה לא עבד השם. השיר חד גדיה זה כנגד כל העבודות שיש בעולם הזה. מה זה עבודה זרה? עבודה אחרת מהקדוש ברוך הוא, זרה לקדוש ברוך הוא. מה זה חד גדיה? אחד הפירושים הנפלאים שראיתי, חד גדיה זה בעצם ויכוח אמוני בעיצומו של פסח בין אומות העולם לעם ישראל, בין ילד יהודי לילד מצרי. בא הילד היהודי לילד מצרי ושואל אותו, מי ברא את העולם? אומר לו, הגדי. אומר לו, אשריך גדי. אבל איך גדי ברא את העולם? שאבא שלי זבין אבא בתרי זוזה, אבא שלי קנה אותו בשני זוזים, אז מה, קונים את האלוקים? אומר לו, אל תתווכח, כן, גדי ברא את העולם. אז יש התקפה שהיא לשיטתך. טוב, לשיטתך, בוא נלך איתך. אם הגדי ברא את העולם, איך הוא ברא את העולם? הוא עשה בן, יהיה העולם, הוא נהיה זה. דרך אגב, בתרבות המצרית העתיקה עבדו כבשים.
יש היום רחובות במצרים עם פסלים של כבשים. כל העניין של פסח, בא משה רבנו ואומר לקדוש ברוך הוא, איך הם לא יסכלו אותנו, איך הם לא ישרפו אותנו, הם לוקחים את עירתם, לוקחים את האלוקים שלהם, שורפים אותו. אבל לפעמים בשביל להצליח אתה צריך לבוז לאלה שצוחקים לקדוש ברוך הוא. אומר בעל משנה ברורה, אל יבוש מפני המלעיגים עליו בדרך השם. שיצחקו, ניפגש בסוף, נראה מיצחק האחרון. זה הכל עניין של זמן. הכל העולם הזה עניין של זמן. קח את כל כוכבי הקולנוע, קח את כל השחקנים הגדולים, קח כל מיני אנשים שהגיעו למקומות גבוהים מאוד. תעבור עוד כמה שנים, תראה לאן הגיעו. לא נשאר עם שום דבר. היו על הבמות, הופעות, זרקו חולצות. תעבור אחרי כמה שנים, תראה איפה הם. שום דבר לא נשאר מהם. כל העולם הזה עניין של זמן. 70 שנה, 50 שנה, אני אומר לנערים בשביל לשמור על קדושת הברית שלהם, מה זה הרווקות? 4, 5, 6 שנים. ואם חלילה בנית חיים חדשים, אז תגיד לקדוש ברוך הוא, אני עכשיו נמצא בניסיון. האהבה הגדולה שלי, החבר האמיתי שלי, זה אתה השם יתברך. טוב, חד גדיה זה דזבין הבא בטרסו זה, קנינו אותו, טוב, לשיטתך, ואתה שון רע, ואכלה לגדיה, אם אתה מדבר שהכבש ברא את העולם, אז אם כבר בהמה ברא את העולם, חתול חזק יותר, אז אולי נעבוד חתולים. מה אומר ילד המצרי? מתחיל להתבלבל, יש לו סדקים באמונה. הוא אומר, טוב, אז בוא נעבוד חתולים. הוא אומר, לא רגע, אבל, ודרך אגב, המצרים העתיקים עבדו גם חתולים. יש פסלים של חתולים, יש אלים של חתולים, עבר ביניהם חתול שחור, כל מיני אמונות, חתול מקלל. הוא אומר לו, רגע, אבל לפני החתולים, ואתה כלבה ונשך לשון רע, כלב יותר חזק מחתול, אולי נעבוד כלבים. יש מצרים שעבדו כלבים, יש אנשים עובדים כלבים. מקים את הבדיחה שפעם הייתה אחת, באה למספרה של כלבים, יש שם מספרה וזה, באה לספר, יש לו, איך זה נקרא? חנות, מספרה עם מלבשה, חנות בגדים לכלבים. אמרה לו, יש לי כלב, אני רוצה פנצ'ר, פינצ'ר כזה קטן, אתה דורך עליו, זה פנצ'ר. עושה הרבה רעש קטן כזה. אומר, יש לי קרטול פנצ'ר, כלב כזה, אני רוצה לתת לו חולצה יפה, יש לך איזה חולצה יפה, סוודר יפה לחורף? אומר, כן, זה גדול, לבן. אומרת, לא, זה גדול עליו, יש לך צבע אחר? אפור, לא, זה לא באופנה. יש לך צבע אחר? לא, זה גבוה. זה... טוב, תביא לך תו את הכלב. אומר, לא, זה מסיבת יום הולדת. זה הפתעה, אסור שיראה. זה הפתעה. יש אלים שהיו נראים כמו כלבים. אז אולי נעבוד לכלבים? אומר, לא טוב לכלבים. ואתה חוטרה ויקה לכלבה. אז אולי, אם כבר, מקל, מקל חזק יותר מכלב. יש יותר משני מיליארד אנשים בעולם עובדים מקל. לוקחים מקל, שמים אותו שתי וערב, משתחווים למקל הזה, שמים אותו על השרשרת שלהם, אומרים, המקל הזה יציל אותי, איך צוחק הנביא ישעיהו על אלה עובדי עבודה זרה, לוקחים עצים, בלוקים, חצי מהבלוק עושים פסל, אומרים, תציל אותי, חצי מהבלוק עושים על האש, חמותי. אז אולי נעבוד לעצים? אומר, טוב, אולי נעבוד לעצים? רגע, אבל לפני העצים, קח אש, הצטורפת עצים, שם ירחם באסון בכרמל. השיעור הזה גם לילון נשמעת אוריאל מלכה, כמדומנין, מיבנה, היה חייל שלי, שנהרג בכרמל. בכרמל, השם ירחם, אש אכלה את השריפה, את העצים במהירות. אולי נעבוד את אש? אומר המצרי, אולי נעבוד אש. דרך אגב, הנביא ירמיהו אומר, היו יהודים שעבדו אש. יש בגיא בן הינום, בירושלים, מקום שנקרא גיא בן הינום. היו שמים מדורות מדורות של אש, תחת מוזיקה, תחת שתייה, היו נותנים לילדים שלהם לרוץ בין המדורות, מי שאחזה בו אש, אמרו האלים של האש, רוצים להקריב אותו קורבן. היו מעבירים את בניהם למולך. אולי נעבוד לאש? מה אומר? אולי נעבוד לאש, רגע לפני שאתה עובד לאש, ואתה מיה וקיבל לנורה. יש מים חזקים מהאש, אולי נעבוד למים? יש עובדי עבודה זרה עובדים למים, לגנגס, לנערות, לאסונות טבע, לצונאמי, לשיטפונות, לכל מיני אלים. רגע, אבל לפני זה, ואתה שטורה ושתה למאיה, יבוא השור, ישתה את המים, אולי נעבוד לשברים, יש באנשים עובדים לפרות. רגע, אבל לפני זה, ואתה שוחט ושחט לשורה.
אז אולי נעבוד לבני אדם? יש בני אדם עובדים לבני אדם. גיסתי לא בא לברית שלי, לא רוצה לדבר איתה. המותו עשתה לו פרצוף, הרסה לו את החיים. הבוס לא אמר לו חג שמח, לא שלח לו פרחים, לא רוצה לדבר עם הבוס. שלח למישהו אחר פרחים. כמה אנשים נותנים מקום לבני אדם? אלה און, אלה נפט, אלה שלטון. רבי יוחנן בן זכאי, ששאלו אותו תלמידיו בגמרא בברכות, תברך אותנו, אמר להם, הלוואי שיהיה לכם יראת שמיים כמו יראת בשר ודם, שתפחדו מהקדוש ברוך הוא כמו בני אדם. הם נפגעו, מה זהו? אמר, הלוואי. סיפרתי לכם, היה איזה גנב אחד קריית גתי בשכונת גליקסון, ישב בקריית גת, יש שם רכבות כאלה, כברות, בתים ארוכים כאלה של שנות ה-50, שם אותם שם. ישב בלילה, עשה תיקון חצות, שבת. מסתכל על הבתים, אחת ואחת, זה פנוי, לא בנוי. הוא מציץ מן החרקים, משנה עיתים, מחריף את הזמנים, מגיע בזמנים שאנשים ישנים. אמר, זה בית טוב, אפשר לגנוב. טיפס על המרזב, נכנס לבית, מדליק את האור בשבת. מחמיר, מדליק את האור, פתאום והתקלות מטווח קצר, אבא בסלי לא בקיץ, בתמונה תמונה ענקית, שמן של אבא בסלי, הביאו את המנתיבות, ניבל, ראת אבא בסלי, קפץ מהחלון, כמעט שבר את שתי רגליים. הוא יושב, מסדר את הכאבים, אומר, זה רק תמונה, מה אתה מפחד? אבל יש עבירות שאתה מפחד לעשות מול תמונה של הבבא סאלי. תמונה, תמונת שמן. אמר, טוב, הסלון אין מה לגנוב. אני אכנס חדר שינה, שם יש הכי הרבה. ואני לא אסתכל הבבא סאלי, שלא יתחיל איתי. עלה למרזב חזרה, טיפס, נכנס, לקח ימינה, לא ראה את הבבא סאלי, נכנס לחדר שינה. מדליק את האור, עומד מולו הרב כדורי. לא בהקיץ, בתמונה. אבל הרב כדורי, זה הצהל, יש לו תמונה, היה לי כזה בבית, שאתה רואה את העיניים שלו, איפה שאתה זז, הוא מסתכל עליך. ראיתם את העיניים, הוא מסתכל עליך, וכל, גם הרבי מלובביץ' יש תמונה, אתה מסתכל, איפה שתלך, עליך. הוא הולך ימינה, הוא היה, מסתכל על הרב כדורי, הוא אומר, הרב, אני לא פה, מסתכל ימינה, ברח מהחדר. ישב בספסל, אמר, מה זה? מה אתה מפחד? אמר, נעשה עוד פעם. עלה, רואה את הבן איש חי, את הרב עובדיה, קפץ, הלך לבית כנסת. הוא פרץ בבכי ואמר, ריבונו של עולם, מהתמונות שלהם אני מפחד. ואם הבבא סאלי היה אצלי, אצלו בבית, יושב, הייתי מסוגל לגנוב? הייתי מתפלל תפילת 18 עם הרב כדור, הייתי מסוגל לגנוב? והקדוש ברוך הוא לא מעליה. ואתה מלאך המוות ושחט לשוחט. וכל הבן אדם הזה לא שווה כלום. כמה שבן אדם גדול, כמה שבן אדם יקר, החיים עוברים בשנייה אחת. הרב צריך להתחיל. הרב הצדיק. קודש קודשים. הבן אדם נגמר ברגע אחד. כמה כאב לי ערב החג. כמה כאב לי ערב החג. באתי להתקשר לרב רונסקי, מי שהיה הרב הראשי לצה"ל, בעל תשובה אמיתי. אבל אמרתי, לא, אל תתקשר אליו, לא נעים לי. כי הוא עבר טיפולי כימיותרפיה וחלה בסרטן, והוא בקושי אני אדבר איתו, ובטח יהיה, אני בקושי אבין אותו. אחרי יום התבשרתי שהוא נפטר. מה זה בן אדם? שנייה אחת. קח את הבן אדם הכי ענק, הכי סוס, חיידה קטן מעלים אותו ברגע אחד, מה זה בן אדם? ואתה הקדוש ברוך הוא והמלאך המוות ושחט השוחט. אז אולי נעבוד למלאכים? ואתה הקדוש ברוך הוא ושחט מלאך המוות. ושחט לבן אדם ששחט את הפרה, ששחט את המים, ששתתה את המים של עץ, שבסוף עילת העילות וסיבת תסיבות הקדוש ברוך הוא. צריך לדעת, אדם, שכל מה שמסובב את העולם הזה, השם יתברך, והקדוש ברוך הוא בכוונה מסתיר את פניו מאיתנו. כי אם השם יתברך היה גלוי, זה לא חוכמה להיות צדיק.
אם אדם היה עושה מצווה ובמקום נהיה מיליונר, או חלילה עושה עבירה ומתחשמל, לא היה צדיק ורשע בעולם הזה. הקדוש ברוך הוא בכוונה מסתיר את פניו לראות את אנשי האמת בדור הזה. אנחנו נקבל את הרב יריב, מלא הקדוש ברוך הוא משאול אתכם בטובה, תזכו להיכתב ולהיחתם לחיים טובים, לשלום, בשורות טובות, ישועות ונחמות, אמן ואמן.